Читаем недельную главу Тецаве для первого человека, вызванного к Торе. Глава 27 книги Шемот, фраза 20. «Веата Тецаве эт бней Исраэль, вейкху элеха шемен зайдзах, катит ламаор лехалот нер тамид». «Беохель моэд, михуц лабарохет, ашер алга эдут, ярохото ахарон, уванав мэр ватбокер лифне Адонай, хукат олам ледоротам, мэд бне Исраэль. Веата, хакрев леха, эт ахарон ахиха, вет банав ито, митох бне Исраэль хаханули, Ахарон, Надав, Авиху, Элазар, Вейтамар, Бней Ахарон, Васита, Вигдей, Кодыш, Лахарон, Ахиха, Лехавод, Ультифарет, Вата, Тедабер, Эль, Коль, Хахмей, Лев, Ашер, Милети, Вруа, Хохма, Васу, Эд, Вигдей, Ахарон, Лекадшо, Лехаханоли, ולחבגדים אשר יעשו חושן ופוד ומעיל וכתון את השבס מצנפת ואבנת ועשו בגדי קודש לאחרון אחיך ולבניו לחנו לי והם יקחו את השחב ואת התחלת ואת הרגמם ותולד השני ואת השש ועשו את האפוד זהב תחלת וארגמן, תולעת שני ושש מוזר, מעשה חושב, שתכת אפוד חוברות, יחיה לו אל שני קצותיו וחובר, וחשב עפודתו אשר עליו, כמעשה וממנו יחיה זהב. תחלת וארגמן, תולעת שני ושש מוזר, ולקחת את שתי אבני שוחם, ופיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחד, ושמות השישה הנותרים על האבן השנית כתולדותם, מעשה חרש אבן פיתוחי חותם, תפתח את שתי האבנים על שמות בני ישראל, מוסבות, משבצות זהב, תעשה אותם, ושמת את שתי האבנים על כתפות האפוד, אבני זיכרון לבני ישראל, ונשא אחרון את שמותם לפני אדוני על שתי כתפיו לזיכרון. Читаем недельную главу Тецаве для второго человека, вызванного к Торе. Глава 28 книги Шемот, фраза 13. «Васита мишбецот захав, уштей шаршерот захав тагор, мигбалот тасеотам масе авот, ונתתה את שרשרות האבותות על המשבצות, ועשית חושן משפט מעשה חושב כמעשה אפוד. תעשינו זהב, תכלת וארגמן, ותולעת שני ושש מוזר, תעשה אותו. רבוע יחיה כפול, זרת אורכו וזרת רוחבו, ומילאת בו מילואת אבן, ארבע טורים אבן, טור אודם פדדה ורקד, הטור האחד, והטור השני, נופך ספיר ויהלום, והטור השלישי, לשם שבו ואחלמה, והטור הרביעי, תרשיש ושוחם וישפה, משובצים זהב יחיו במילואותם, והאבנים תחיינה על שמות בני ישראל, 12 על שמותם, פיתוחי חותם איש על שמות תחיינה, משני עשר שבת, ועשית על החושן שרשות
Гавлут масе авод, захав тагор, васита аль-хахошен штей табот захав, винатата, эт штей хатабот аль-шнек цод хахошен, винатата, эт штей авутот хазахав аль-штей хатабот эль-кцод хахошен. ואת שתי קצות שתי חבותות תיתן על שתי המשבצות ונתת על כתפות חיפות אל מול פניו ועשית שתי טבעות זהב ושמת אותם על שני קצות החושן על שפתו אשר אל עבר חיפות ביתה ועשית שתי טבעות זהב ונתת אותם על שתי כתפות האפוד מלמטה ממול פניו לעומת מחברתו ממעל חשב האפוד וירכסו את החושן מטבעותיו אל טבעות האפוד בפתיל תכלת לחיות על חשב האפוד ולא יזח החושן מעל האפוד ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט על ליבו בבוא אל הקודש לזיכרון לפני אדוני תמיד ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת חתומים והיו על לב אהרון בבוא לפני אדוני ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני אדוני תמיד. Читаем недельную главу Тецаве для третьего человека, вызванного к Торе. Глава 28 книги Шемот, фраза 31. «Ваасита эт мейл хайфод келил тхелет, вэхаяфи рошо бетохо сафа ихье лефив савив масе орег кефи». תחרא יחיה לו לא יקרע ועשית על שולב רימוני תכלת וארגמן ותולעת שני על שולב סביב ופעמוני זהב בתוכם סביב פעמון זהב ורימון פעמון זהב ורימון על שולי חמיל סביב וחיה אל אחרון לשרת ונשמע קולו בבוא אל הקודש לפני אדוני ובצאתו ולא ימות ועשית ציץ זהב טהור ופיתחת עליו פיתוחי חותם קודש לאדוני ושמת אותו על פתיל תכלת וחיה על המצנפת אל מול פני המצנפת יחיה והיה על מצח אהרון ונשא אהרון את עוון הקודשים אשר יקדישו בני ישראל לכל מתנות קודשיהם והיה על מצחו תמיד לרצון לכם לפני אדוני ושיבצת הקטונת שש ועשית מצנפת שש ואבנת תעשה מעשה רוקם ולבני אחרון תעשה כותונות ועשית לכם אבנתים ומגבעות תעשה לכם לכבוד ולתפארת וילבשת אותם את אחרון אחיך ואת בניו איתו ומשכת אותם ומילאת את ידם וקידשת אותם וכיהנו לי ועשה לכם מכנסי בד לחסות בשר ערווה ממותניים ועד ירחיים יחיו והיו על אחרון ועל בניו בבואם אל אוכל מועד ובגישתם אל המזבח לשרת בקודש ולא יישאו עוון ומתו חוקת עולם לא ולזרו אחריו. Читаем главу Тецаве для четвертого человека, вызываемого к Торе.
глава 29 книги Шимот, фраза 1. Везе хадавар ашер тасе лахем лекадеш отам лехаген ли לקח פר אחד בן בקר ואלים שניים תמימים ולחם מצות וחלות מצות בלולות בשמן ורקיקי מצות משוחים בשמן סולת חיטים תעשה אותם ונתת אותם על סל אחד והקרבת אותם בסל ואת הפר ואת שני האלים ואת אהרון ואת בניו תקריב אל פתח אוכל מועד ורחצת אותם במים ולקחת את הבגדים והלבשת את אהרון את הכותונת ואת מעיל האפוד ואת האפוד ואת החושם ועפדת לו בחשב האפוד ושמת המצנפת על ראשו, ונתת את נזר הקודש על המצנפת, ולקחת את שמן המשחה, ויצקת על ראשו, ומשכת אותו, ואת בניו תקריב, וילבשתם כותונות, וחגרת אותם אבנת, אחרון ובניו, וחבשת להם מגבעות, והייתה להם כהונה לחוקת עולם, ומילאת יד אהרון ויד בניו, והקרבת את הפר לפני אוכל מועד, ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש הפר, ושחטת את הפר לפני אדוני פתח אוכל מועד ולקחת מדם הפר ונתת על קרנות המזבח באצבעיך ואת כל הדם תשפוך אל יסוד המזבח ולקחת את כל החלב המכסה את הקרב ואת היותרת על הכבד ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן והקטרת המזבחה ואת בשר הפר ואת עורו ואת פרשו תשרוף באש מחוץ למחנה חטאת הוא ואת העיל האחד תיקח ושמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל ושחטת את העיל ולקחת את דמו וזרקת את על המזבח סביב ואת העיל תנתח לנתחיו ורחצת קרבו וכרעיו ונתת על נתחיו ועל ראשו והקטרת את כל העיל המזבחה ולהו לאדוני ריח ניחוח של אדוני читаем недельную главу Тецаве для пятого человека, вызываемого к Торе. Глава 29 книги Шимот, фраза 19. ולקחת את העיל השני, ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל, ושחטת את העיל, ולקחת מדמו, ונתת על תנוך אוזן אהרון, ועל תנוך אוזן בניו הימנית, ועל בוחן ידם הימנית, ועל בוחן רגלם הימנית, וזרקת את הדם על המזבח סביב, ולקחת מן הדם אשר על המזבח, ומשמן המשחה, והזית על אהרון ועל בגדיו, ועל בניו ועל בגדי בניו איתו, וקדש הוא ובגדיו, ובניו ובגדי בניו איתו. ולקחת מן העיל החלב והעלייה, ואת החלב המכסה את הקרב, ואת יותרת הכבד, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, ואת שוק הימין,
ки эль милуим гу вехикар лехем ахат вехалат лехем шемен ахат веракик эхад мисал хамацот ашер лифне адонай ושמתה הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו וגנבת אותם תנופה לפני אדוני ולקחת אותם מידם והקטרת המזבח על העולה לריח ניחוח לפני אדוני ישרו לאדוני ולקחת את החזה מאל המילואים אשר לאחרון ונפתה אותו תנופה לפני אדוני והיה לך למנה וקידשת את חזה התנופה ואת שוק התרומה אשר הונף ואשר הורם מאל המילואים מאשר לאחרון ומאשר לבניו, והיה לאחרון ולבניו, לחוק עולם. מת בני ישראל, כי תרומה הוא, ותרומה יחיה מת בני ישראל, מזבחי שלמיכם, תרומתם לאדוני, ובגדי הקודש אשר לאחרון, יחיו לבניו אחריו, למושך בהם ולמלא בם את ידם שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו אשר יבוא אל אוהל מועד לשרת בקודש ואת אל המילואים תיקח ובישלת את בשרו במקום קדוש ואכל אהרון ובניו את בשר העיל ואת הלחם אשר בסל, פתח אוכל מועד, ואכלו אותם אשר כופר בהם, למלא את ידם לקדש אותם, וזר לא יאכל כי קודש הם, ואם יוותר מבזר המילואים, ומן הלחם עד הבוקר, ושרפת את הנותר באש, לא יאכל כי קודש הוא, ועשית לאחרון ולבניו ככה, ככל אשר ציוויתי אותך, שבעת ימים תמלא ידם, ופר חטאת תעשה ליום על הכיפורים, וחיטת על המזבח בכפרך עליו, ומשכת אותו לקדשו, שבעת ימים תכפר על המזבח וקידשת אותו והיה המזבח קודש קודשים כל הנוגע במזבח יקדש читаем недельную главу Тецаве для шестого человека вызванного к Торе глава 29 фраза 38 וזה אשר תעשה על המזבח כבשים בני שנה שניים ליום תמיד את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים וישרון סולת בלול בשמן קטית רבע חכין ונסך רבית חכין יין לכבש האחד ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים כמנחת הבוקר וכנזכה תעשה לה לריח ניחוח ישל אדוני עולת תמיד לדורותיכם פתח אוכל מועד לפני אדוני אשר יוועד לכם שמה לדבר אליך שם ונועדתי שמה לפני לבני ישראל ונקדש בכבודי וקידשתי את אוכל מועד ואת המזבח ואת אהרון ואת בניו הקדש לכהן לי ושכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים וידעו כי אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לשוכני ותוכם
Ани Адунай Элохейхем. Читаем недельную главу Тецаве для седьмого человека, вызванного к Торе. Глава 30 книги Шемот, фраза 1. Васита мизбеах миктар кторет, ацей шитим тасе ото, ама орко, ама рохбо, раву, а ихье, ама тайм комато, мимену карнотав, вицив пита ото, захав тахор. Эт гаго, вет киротав, савив, вет карнотав, васита лозер, захав, савив, уштей табот захав, тасело митахат лезеро. Аль штей цалотав, тасе аль шней цидав. Вехая левадим, левадим, ласет ото бахема. Васита эт габадим ацей шитим, вецепита отам захав. Вената ото лифней хапарохет, ашер аль арон хаедут, лифней хакапорет, ашер аль хаедут, ашер иваед лиха шама. Виктир алав ахарон кторет самим, бабокер, бабокер, бехейтиво эт ханерот яктирена. Вхалот Ахарон, эт ханерот бен харбаим яктирена, кторет тамид, лифне Адунай ледоротехем, лоталу алав, кторет зара, веола уминха, внесех лотисеху алав, вхипер Ахарон аль карнотав, ахад башана, Мидам хатад хакипурим, ахад башана ехапер алав ледоротехем, кодеш кодешим гу ладунай.